כתוב בזוהר הקדוש שבשעה שיתרו התגייר, אז התייקר והתעלה שמו של הקדוש ברוך הוא יותר בכל המדרגות. מדוע? כי יתרו היה מגדולי עובדי העבודה זרה בכל הדורות, והיה כופר גדול. כשהוא הכיר את האמת והתקרב, על ידי זה התייקר והתעלה שמו של הקדוש ברוך הוא, והאמונה ומלכות השם התגלתה בעולם ביתר סד וביתר עוז בזכות ההתגיירות של יתרו. אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, מכאן אנחנו לומדים שעיקר הגילוי של מלכות ואמונה בקדוש ברוך הוא זה על ידי שמקרבים את הרחוקים. ואיך מקרבים את הרחוקים? אומר רבנו שהרחוקים מתקרבים על ידי שמקבלים התנוצצות של תשובה. ומה גורם שיהיה להם התנוצצות של תשובה? התפילה של הצדיקים האמיתיים. ככל שהצדיקים הם יותר גדולים במעלה, על ידי תפילתם עם ישראל חוזר בתשובה. והעבודה שלנו זה ההתחברות וההתקשרות עם הצדיקים האמיתיים. בשעה שאנחנו מתקשרים עם הצדיקים, על ידי זה אנחנו מוסיפים כוח בתפילת הצדיק, כי כל יהודי שמתחבר ומתקשר עם הצדיק מוסיף כוח בתפילת הצדיק, ועל ידי זה יש לנו זכות וחלק בלהחזיר את עם ישראל בתשובה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.